הזאת אנחנו נקרא פרשת פנחס ודבר אדוני אל משה לאמור פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן השיב את חמתי מעל בני ישראל וקנו את קנאתי בתוכם ולא כליתי את בני ישראל לקנאתי לכן אמור נסיב את אב לשמעוני. שם האישה עמוקה מדיינית כוזבי בצורו שומות בתיו במדיין הוא. מדבר אדוני משה לאמור, צרור את המדיינים וקיתם אותם, כי צוררים לכם ונכדם אשר נקלו לכם על דבר פעור, ועל דבר כוזבי בנסיב מדיין החותם עמוקה במגפה על דבר פעור, ואי אחר המגפה ואמר אדוני משה בן אלעזר בן אהרון הכהן לאמור, שאו את ראש וכו'. פנחס. אבותיי פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן השיב את חמתי מעל בני ישראל וקנו את קנאתי בתוכם ולא כליתי באו מנין רבותיי ולא כליתי מה שאומרים חז"ל ואם לא אז כליתי מה היה שם? עצה של בלעם הרשע לקלל לא הצליח אבל עצה הרשע הזה יתה לתת עצה רעה ונוראה להפיל את בני ישראל בעוון המר הזה של זימה וניאוף אלוהים של אלה שונא זימה והקדוש ברוך הוא נתן מכה קשה מאוד 24,000 איש מישראל מתים במגפה אם פנחס לא עוצר אז זה לא נגמר 24,000 שתבינו בעגל מתו 3,000, בעגל החמור, שזה הודאה בעבודה זרה, שזה כפירה בכל התורה כולה. 3,000. וכאן, 24,000. אנחנו קולטים את ה... זה מטורף. זה מטורף, זה פי 8. פה 3,000, פה 24,000. ולא כליתי את בני ישראל בקנאתי, וזה עוד יצאו בזול, כביכול. כי פנחס בא ועשה מעשה. הוא קינא, והוא הרג נשיא שבט מישראל, והוא מסר נפש, הוא יכל למות. לא היה סיכוי בכלל שיצא חי משם. ועשה מה שעשה. והצליח להציל. והקדוש ברוך הוא שולח לו ברכת שלום. הנה אני נותן לו את בריתי שלום וכולנו יודעים רבותיי שצריך לזכור הכל איזה מידה כנגד מידה הוא עשה שלום הוא יקבל שלום מה זה? איזה שלום הוא עשה? הוא הרג בן אדם הוא הרג בן אדם הוא עשה מעשה של מלחמה עם חרם עושים שלום הוא הרג אותו את נשיא שבט מישראל איך אתה הורג נשיא שבט? רבותיי תדעו לכם שהמשקפיים שלנו הם משקפי ריתוך אנחנו רואים חושבים שרואים אבל לא רואים הראייה האמיתית היא ראייה שמביאה לשלמות לראות באמת מה מאחורי המעשה לא רק מה המעשה מה עומד מאחריו לפעמים אתה יכול לראות מישהו שדופק לימי איזה מישהו אגרופים בגב ואתה רוצה לפוצץ אותו, אתה רואה שזה הבן שלך, אתה בא לרסק אותו אבל אתה פתאום מהר מאוד מגלה שאותו אדם הציל את הבן שלך מחנק הוא לא שם לב, הוא החזיק איזה בפה שלו תרגילו את הילדים שלכם לעשות שטויות כאלה הם מחזיקים בפה שלהם, לפעמים את המכסה של העט וזה פתאום בר מינן אז הוא ידע מה לעשות והציל את הבן שלך אז מאחור זה נראה שהוא מרביץ לבן שלך, אבל הוא הציל את הבן שלך ממוות. אז לא מה שאתה רואה בעיניים זו המציאות. צריך לדעת להתבונן נכון. אמנם פנחס הורג, אבל המעשה שלו זה שלום מוחלט. זה לעשות שלום בין ישראל לאביהם שבשמיים, היה כעס נורא והיום. אבל ויעמוד בי פנחס ויפלל, מלמד שעשה פלילות עם קונו. אורי חז"ל, מה זה פלילות עם קונו? פלילות זה דין. הוא לקח אותם את שניהם
והרים אותם ביחד, וזרק אותם על הרצפה, ואמר ריבונו שם עלה, אלה יהרגו 24,000 מישראל. הוא עשה שלום, הוא הציל את כל עם ישראל, הוא הצליח למגר את הצד בלעם הרשע, הוא הצליח להראות שיש כאן מישהו שפוי, כל הבועל הרמית קנאים פה פוגעים בו, ופנחס קינה לשמו של השם יתברך. רבותיי, אנחנו צריכים לדעת שהרבה פעמים נראה בעינינו איזה מעשים שגדולי דור יוצאים מגדרם וצועקים על איזה נושא ואומרים, תשמעו רבותיי, זה סכנה מה שקורה כאן, הדברים הללו נוראים, ויש כאלה באים, מה הוא אומר, למה הוא צועק, איך הוא מעיז, איך הרב עובדיה מעיז להגיד בית הגויים. והיום הבנת מה הוא אמר? אז זה בית של גויים, אז זה בית של גויים. הם מרימים יד בתורת משה וישראל, רבותיי, הם רוצים, ביקש לבן לעקור את הכל, הוא רק ביקש, והם עוקרים. הוא רק ביקש והם עוקרים בידיים. הם יום ולילה מנסים לעשות כל דצדקה כדי לעקוף את האופוזיציה, כדי להוציא חוקים נגד התורה, נגד בתי הדין הרבניים, לשים שם אנשים מארגון צוהר, ולהפוך את כל המדינה הזאת לגויים. ואתה עומד ומשתהה ואומר, ריבון העולמים, מה הולך כאן? אז שהרב עמד וצעק, הרב ידע מה הוא צועק. אתה לא הבנת. היום שאתה מבין, אתה אומר כמה הוא צדק, לא כמה הוא צעק, כמה הוא צדק, העין נפתחה, הפכה לך לדלת. לא כמה הוא צעק, כמה הוא צדק. הרב שטיינמן עליו בשלום אמר, אסור להזכיר את השם בנט, בזמנו, בבית כנסת, אסור להזכיר את השם שלו. איך הוא ראה את זה מאז? באז! אסור להזכיר את השם שלו בבית כנסת. זה היה המילים שלו. אמר, זה יעקור את כל התורה כולה. בבקשה. שאחד קוראים לו ניר אורבך, הוא גר לידינו. עשו לה הפגנות מול הבית בשביל שלא להיכנס לממשלה אין ספור. איך בן אדם הולך עם כיפה ויושב ומצביע נגד כל חוקי התורה? בגללו יחללו שבת, בגללו... איך הוא מעיז ללכת בן אדם כזה לצאת מהבית שלו? איך הוא יכול להסתגר בפרצוף של אנשים? איך הוא יכול ללכת בית כנסת? אני לא מאמין שהוא הולך לבית כנסת, זה בלבול מוח, הוא לא הולך לאף מקום. עזוי, זה אנשים שיש להם כיפה על הראש. רבותיי, תדעו לכם, הקצוות הולכות ונעלמות. אתם יודעים איזה הקצוות הולכות ונעלמות? זאת אומרת, יש מצב של אנשים שהם באמצע, חצי דתי, חצי לא דתי, דתי לדעתי. אלה הדברים האלה, אם תשים לב, לאט לאט מתבהרים, ואתה רואה ש... זה שאמר שהוא דתי, הוא בכלל לא דתי. והכל מתחיל להתבהר. הכל מתחיל להתבהר, ושבתם וריתם בין צדיק לרשע, בין עובד אלוהים לאשר אלוה עבדו. זה בזמן המשיח. בזמן המשיח לא יהיו את הביניים. בין בן דוד בא אלה בדור שכולו זכאי ובדור שכולו חייב. אין אמצע. יהיה או חייבים לגמרי, אנשים הכי רחוקים, או כולו זכאי. אבל באמצע לא יהיה. כי כל הקצוות האלה יעופו לצדדים. הם יעופו לקיצוניות. אנחנו צריכים לדעת, רבותיי, שאנשים יודעים להסתכל קיצוניים חרדים. רבותיי, בדת אין קיצוני. דת זו אמת. מה זה קיצוני? זה הלכה. תשמע, תיטול ידיים, חצי יד. אל תהיה קיצוני. אז אל תיטול בכלל. תשמור חצי שבת, אל תהיה קיצוני. תעשן חצי סיגריה בשבת. תאכל גם מצה וגם חמץ ביחד באותה צלחת. מה? חתיכה, כזית חזיר, כזית פרגית. מה לא טוב? אכלת גם את הכשר. אתם מבינים איך זה עובד? כשאדם מתחיל לפרום את התורה, רפורמי, שהוא פורמי, שהם פרמו את כל התורה כולה והם יותר נוצרים מאשר יהודים, אז מה אתה מתפלא בכלל?
מה יש להתפלא, רבותיי, מאנשים שמלכתחילה לקחו את התורה בתור משהו שהוא המלצה ולא יותר מזה? תשמע, כן, אתה צודק, אתה חייבים, תקריא את כל אלה שמנגנים. מה זה כל הביבולים האחרים? אני שואל שאלה, רבותיי, אם אני אבוא לשוטר ואני אומר לו, כן, זה המלצה לעצור בעצור, זה בסך הכל חמסה, זה נגד העין הרע. או שיקח אותך הסתכלות, להגיד שאתה לא קשיר למשפט בכלל, או שיתפוק ארבע רפורטים, גם על החוצפה שלך. אדם, רבותיי, תדעו לכם, ההתנצלות קשה מן החטא. אדם יבוא לקדוש ברוך הוא ואומר לו, שכתבת בתורה, כאילו, מה אתה חושב לעצמך? או כן, או לא. אין אמצע. פנחס לא הכיר אמצע. קנאים, רבותיי, זה אנשים שהם דבוקים בשם ורואים אמת מול העיניים ולא יכולים לסבול שקר. גדולי דור מעולם, לעולם, לעולם לא יוכלו לסבול שקר. אנשים שבאים ומעוותים את כל התורה כולה ולוקחים אותה אצלם כאילו היא רכושם הפרטי ועושים בה כבתוך שלהם, משנים, לא, כן, מה כל הדיבורים הללו? על מה המשענת של המדינה הזאת, שמישהו יספר לי? על מה המדינה הזאת נשענת? מדינת כל אזרחיה? אתם יודעים מה הם רוצים לעשות פה? להביא פה מדינת כל אזרחיה, להביא פה את כל האינדיאנים וכל ה... למה? שיהיה פה הכל ביחד התבוללות, וממילא לא יהיה מצב שדתיים ישלטו פה, כי יהיה פה רוב של גויים, וההצבעות שלהם ודאי מה יצביעו? שמאל. ושלום על ישראל. מה, אתם לא זוכרים את הימים שהביאו לפה מלא רוסים, גויים, והיה מודעות על המכוניות להפסיק את יבוא הגויים במסווה העלייה? זה היה המילים. כמה זה אמיתי? מי נתן לליברמן הזה, לבן אדם הזה ששונא ישראל? הוא שונא הדת, הוא שונא את השם, הוא שונא את התורה. מי נתן לו כוח? רוסים. מי? גויים. הרב עובדיה אמר 99% מהם גויים. הרב עובדיה אמר, אתה נמצא במקום רוסי מבשל, דע לך זה בשביל הגויים. אין להסתפק. זה 99%. מי הביא אותם לארץ? למה הביאו אותם? שיהיה להם כוח פוליטי, כמו עכשיו. מה, הדתיים מתרבים, מה יהיה? מה, ישימו איזה חרדי ראש ממשלה רחמנא ליצלן? מה, יהיה כפייה דתית? אני מבטיח לכם, שאם הייתה ממשלה חרדית, לא הייתה כפייה דתית. אבל כשיש ממשלה חילונית כזאת, אתה רואה את הכפייה. להם מותר הכל. הם יעשו לך מה שהם רוצים. הם מפריע לזנדברג הזאת שיש לי חוף נפרד. מה, אני מפריע לך? לא, שלא יהיה חוף נפרד. מה אני מפריע לך? תני לחיות לחיות. אנחנו דוסים, חיות, שחורים, פינגווינים. מה אכפת לך? אנחנו אוהבים להיות לבד. לא אוהבים את הערבוב של נשים וגברים. לא! אתה תהיה ביחד. מי יד שתחליטי לי? יום שישי האחרון היה את הבושה והחרפה של המדינה הזאת. אני נכנס ליהוד, כל העיר מלאה דגלי גאווה, בושה וכנימה. אתה נכנס לפתח תקווה, אתה רואה דגלי גאווה. רמת גן בכלל עברתי שם מרחם השם. כל הדגלים שלהם. יום שישי עשו מצד גאווה. אתה מבין איפה אנחנו נמצאים? אמרו לי שמישהו אמר לי, לא ידעתי, חשבתי שיש שם איזה 40-50 איש, אמרו לי, הרב, היה פעם אחת קרוב לחצי מיליון איש. מה, אתם חושבים שבאמת אני מאמין שמי שהולך שם באמת דוגל בהם? ממש לא. אתם חושבים שאני מאמין שמי ששם את הדגל שלהם באמת דוגל בהם? לא, זה בשביל להראות שהוא אין כזה, שהוא נאור. חתיכת אפס, זה מה שאתה. אתה לא מאמין בזה ואתה עושה את זה. למה? מלחץ חברתי אתה אפס מאופס. ולמה אנשים הולכים לשם? אבל שאמר, הרב, אתה יודע איזה חתיכות יש שם? כן? אז הוא אכפת לו, הוא הולך שם, אה? ויאללה. אז לזה הוא הולך, לא בגלל שבאמת הוא דוגל בהם. אז הוא שאומר, תשמע, אתה יודע כמה אנשים יש שם? בטח, גם אני אביא מצד של סוסים, יהיה מלא אנשים. בסדר? יש סוסים יפים, כל מיני יפה. ואני ממש מצטער ומבקש מחילה מהסוסים שהשוויתי אותם לאלה. ואני אומר לכם, אנחנו נמצאים במצב זעזע. וכל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, מצד הגאווה, זה מה שכתוב פה. זה אלוהים של אלה שונא זימה, להתגאות במשהו שהשם הכי שונא, במשהו שהביא לנו את כל הצרות. שהיום מי שעומד חייץ על הדברים האלה זה מחמוד עבאס,
הוא אמר להם, אוי ואבוי לכם כשתדברו על דברים כאלה, אני יוצא מהממשלה? ולא, הם לא יכולים להגיד לא. אם זה היה חרדים, שומו שמיים, מחמוד עבאס, מי יכול לחלוק עליו? כל חולק עליו כחולק על השכנה? ירחם השם, ישמור ויציל. אתם מבינים איפה אנחנו אוחזים? בא השם, פתח את פי האתון, יאללה, בכבוד, עבאס, יאללה, בס! אני אשים לכם שומר שתתביישו לכם, גוי ישמור לכם. גוי ישמור על הממשלה שלא תעשה טעויות. הם לא יכולים לפגוע במשפחות מרובות ילדים כי מחמוד עבאס יפריע להם, כל הערבים מרובי ילדים. אתם מבינים מה עשה הקדוש ברוך הוא? אתם משוגעים? קחו שהערבי ישמור עליכם. אתם לא רוצים חרדים? קחו ערבי. ערבים בדרך כלל עובדים בשמירה, קחו אותו. זה מה שאתם רוצים. אתם מבינים איפה אנחנו אוחזים? רבותיי, כל אחד צריך שיהיה לו בתוך הבטן. אני לא מדבר שאנחנו חייבים להיות קנאים. קנאי זה לא טוב להיות. קנאי זה אדם ש... חז"ל אומרים, אחד היה פרסמו הכתוב, אדם שיגיע באמת לקנאות מתוך הבטן שלו, באמת, באהבת השם, זה נדיר. שלא יהיה לו שום חשבון עם בן אדם. לפנחס לא היה שום חשבון עם... לא היה שום חשבון עם זמרי בן סלום. שום חשבון. אוי ואבוי, אם היה לו חשבון איתו, חייב איתה. הוא הרג אותו בגינת השם נטו. אין לו שום חשבון איתו. מי יש לו חשבון אחד, לו הכי קטן כבר, הוא חייב איתה. שום חשבון אין לו איתו. להגיע לרמה כזאת, רבותיי, זה קשה מאוד. אבל, תראו גם פרשת שבוע שלנו. משה רבנו מרגיש שהוא הולך למות, שהוא ביקש מהקדוש ברוך הוא, יפקוד השם ולא ארוחות איש על העדה, שרצה לפניהם ואשר יבוא לפניהם. מה הוא מבקש? בנו של עולם, הוא אומר שהוא הולך לפנות את המקום שלו. מי ינהיג את עם ישראל? ממה פחד משה רבנו? הסביר פעם מרן הרב עובדיה, סותר אלוקי ישראל. אומר, השם לא אוהב קנאים. שם לא אוהב קנאים. הוא אומר, למה? תראה לך פנחס בן אלעזר יהיה מנהיג של עם ישראל. השם משה ראה שהקדוש ברוך הוא משבח את פנחס, בריתי שלו. אמר, הוא, אם זה יהיה מנהיג של עם ישראל, יעשו טעות. אם הוא היה בחטא העגל, היה אומר, תוריד אותה. צריך מישהו שהוא לא יהיה קנאי כזה. רבותיי, השם לא רוצה קנאים. אבל בתוך הבטן שלך, צריך לבעור לך. איך פוגעים בשבת? איך פוגעים בדת, איך פוגעים בקדושה, בצניעות, בתארה שלנו. זה חייב לבעור לנו בתוך הבטן. צריך להרגיש את זה. זה שאתה אומר לי שזה בוער לך ואתה בעצמך מחזיק טלוויזיה בבית ואתה יושב ורואה מראות נגעים, אז אל תספר לי שזה בוער לך. לא, אני רק מסתכל. כן? גם הוא הלך למצוא את זה גם רק להסתכל. הוא הלך רק להסתכל. שתי עבירות בידו. א', שהוא הלך להסתכל, איך אתה מסתכל על דברים כאלה, השם ירחם, ישמור ויציל. ב', נתת להם כוח, כי הם אומרים, תראה כמה היו פה. כשאני אומר לך לבוא לשיעור תורה, אני עייף. הוא עייף. אבל אתה מחזק את השיעור, בעצם הגעתך לשיעור, גם אם אתה עייף ואתה תירדם, עצם שאתה פה, אשר יושבי ביתך, זה כבר מעלה, שאתה פה, אתה נותן כוח לאחרים. אתה בא לשיעור תורה, אתה שומע, אתה מתחזק. דווקא שם רבותיי היצר הרב עדיין יפריע, מצד הגאווה הוא ייקח אותך על כפיים, הוא יהיה הנהג אם אתה רוצה. הוא יזמין אותך לנסיעה. ללכת לעבירות רבותיי, שבוע שעבר, יום רביעי, זה היה, כן. באתי הביתה, חזרתי, כל הזמן חוזר מאוחר, ראיתי את אשתי, אמרתי, מסכנה הזאת בחיים, אני לא לוקח אותה לאף מקום, אמרתי לה, בואי בואי. בואי ניסע לפארק הלאומי, נעשה סיבוב, 11:30 בלילה, נעשה סיבוב. נסענו לפארק הלאומי ברמת גן, אני נכנס לפארק, ואני לא מאמין, אין בן אדם. התחלתי לפחד, נראה מוזר, אין כלב בפארק. מה קרה? אולי יש פה איזה תרגיל, איזה ערבי, איך תדע מה מחכה לי בפינה? ואני ממשיך ללכת ולראות, אולי אני אראה נפש חיה, ואני לא רואה כלום. אני לא צוחק איתכם, הרגשתי מוזר, ואני אומר, בנה, מה הולך כאן? מי שמכיר, נכנסים לפארק, יש את הסיבוב, יש את המפל של המים, ואחרי זה יש אמפי כזה גדול עם מלא כיסאות. אני מסתכל, ואני רואה איפה כולם מתחבאים, כולם יושבים באמפי. הכל מפוצץ. מה יש שם? מסך. בשיעור, מה זה שיעור חזון איש? זה שיעור רב סעדיה גאון. אתם יודעים איזה גודל? זה מפה, עד שם, אה? וכולם... אמרתי, יואו, הגעתי ליורו. בטח עליתי על מטוס ולא שמתי לב. גול! וכולם צועקים ביחד. אם היו צועקים ככה, אמן יש מרבה, המשיח היה פה.
איזה צעקות, לא, תמסור לו, כאילו הוא שומע אותו, תמסור. אמרתי לעצמי, ריבונו של עולם, תראה לאן לקחו אותנו. תראה, לא האמנתי שיש דבר כזה, אמרתי מה, אנשים רואים, אז שאלתי מישהו, תגיד לי מה, אנשים אלה עם טלוויזיה בבית, אתה לא מבין. אני אבא, אני לא למדתי את ההלכות האלה בעיון. אתה לא מבין. אמרתי לו, מה ההבנה? תספר לי את עומק העיון פה, מה? מה אומר הרשב"א? אז הוא אומר, תראה, בבית זה לא כמו פה, זה פה אתה, ויחד יקודה וכל זה ריגושים. משהו אחר. השתבח שם עולם. איזה יופי. מי כעמך ישראל השתבח שם עולם. אתה אומר לבן אדם, תתפלל, יחיד. זה כמו בבית הכנסת? אבדל, מה? זה ביחד, זה כולה. השם שומע בכל מקום. קראת את התירוצים האלה? ובכדורגל, אתה לא רואה בכל מקום. זה לא אותו דבר. באיזה התלהבות הוא אומר, זה לא אותו דבר. חבל לך על הזמן, זה כולם שם פופקורן וברד. אתה יודע, יש תכונה. ומה יש בבית הכנסת, תגיד? אני לא מצליח להבין את עצמי, אני לא מבין את העולם. אגיד לכם את האמת, אני חושב שאני כן מבין. אתם יודעים מה אני מבין? אני מבין שהיצר הרע שולט עלינו ברמות שאנחנו פשוט נפכנו לעבדים מטורפים. במקום ליהנות בקדושה, רבותיי, אני חושב לעצמי, נזכר בימי הכיפור. הבן יש ברבה, נזכר בסליחות שלפני כיפור, שלפני ראש השנה שאני עושה עם הציבור. אתה שומע את כולה? פה אתה שומע כל ענות גבורה, לא כל ענות חלושה! כל ענות אנוכי שומע, כל של עינוי נפש. מה קשורים השטויות הללו לעם הזה? הן עם לבדד ישכונו והגויים לא יתחשב, צועק בלעם. זה מה שלקחנו מהיוונים שונאי העם, שונאי התורה, שמחקו אותנו וריסקו אותנו והיכו בנו ללא רחם, שהרגו את חנה ושבעת בניה. זה מה שאנחנו צריכים. לתת יד למי? בארץ מסתובבים מיסיונרים. והמדינה מגבה אותם, אל תגלו לאף אחד. אל תגלו לאף אחד, למדינה יש עניין בזה. תהיה נוצרי, רק אל תהיה יהודי. מי היה האבא שלהם? ספרו לי. תגיד לי מי החברים שלך, מי המורים שלך, אני אגיד לך מי אתה. מי היה המורה הכי גדול שלהם? הרצל. מה היה רצונו הכי עז של הרצל? להפוך את כל עם ישראל לנוצרים. אתם לא יודעים את זה? מה, הבן שלו אנס לא התנצר? הוא אמר, אם אתה יכול להתנצר יום לפני, אל תדחה את זה למחר. זה המילים שלו. אז מה? מה אתם מצפים מהאנשים האלה? שהם יבואו להפריע לנוצרים? הם יפריעו למניחי תפילין, לא לנוצרים. למניחי תפילין הם יפריעו. ולנוצרים שעוברים על החוק. כי החוק אומר, וזה חוק שעד היום קיים. אף אחד לא אוכף אותו ולא יאכפו אותו גם לעולם. שמי שמציע לאדם להמיר את דתו, הוא חייב לשבת בכלא. והם עושים את זה ביום יום ועם תמורה כספית, כי בלי כסף אחד לבוא אליהם. הם רואים משפחות נכשלות וחלשות, הם מציעים להם כסף, הם נותנים להם כסף, הם עוזרים להם בכסף, והם קוראים אותם להטבלה לנצרות בכנרת. מה אתם אומרים? אין שוטרים. יש שוטרים. הם יודעים לבוא לחרדים בבני ברק, לשבור להם את העצמות. כשהערבים עושים מהומות ברמלה, הם לא ראו. ואם יש נהדת שם, מביאים שהוא מתחנן לשיבוא, הוא אומר לו, זוז מה, אני עובד אצלך, והם הולכים. הם רואים מרסקים יהודים, ממשיכים לנסוע, אני ראיתי את הסרטונים האלה. מטורף! מטורף! תגידו לי איפה אני נמצא, באוגנדה או בארץ ישראל, שמישהו יגלה לי את הסוף. מה יותר אמיתי מזה שבארץ ישראל יהיה תפילין ויהיה שבת? תגידו לי אתם, מה יהיה פה, בודה? ואחרי זה יגידו, דתי, לך ידתי, אתה יותר מדי קיצוני. קיצוני? להניח תפילין זה קיצוניות? מישהו פה מוכן לוותר על הבר מצווה של הבן שלו? להניח תפילין זה קיצוניות? להתחתן עם רב כדת משה וישראל זה קיצוניות? בר מינן של אבא מילה, לקבור יהודי בקבורה יהודית זה קיצוניות? שלא יהיה התבוללות בארץ זה קיצוניות? זה דברים שאפילו החילוני הכי רחוק מבין אותם. רק הם מנסים להפוך את הקערה על פיה ולספר לכולם שכביכול כל החילונים הם כאלה כמוהם. וזה שקר. רבותיי, 90% מהעם הזה מסורתיים. אני אומר את זה פשוט. תבדקו ביום כיפור כמה אנשים יוצאים בבית כנסת. יותר מ-90%.
כנסת מפוצצים, בחלונות, בצדדים, למטה. לא משנה מתי הוא מגיע. גם זה שמגיע בסוף הנעילה ועושה ככה. השם, באתי. השם אוהב אותו. הוא הגיע לבית כנסת. זה יהודי. הלב שלו הביא אותו לפה. הוא בא! מה אתם מספרים לנו שטויות? על מי אתם עובדים? קומץ קטן ורעש, אני שמבלבל את השכל, מבלבל את המוח ועושה רעש, ולוקחים את כל הקופה בכוח. רבותיי, אין אנשים יותר דורסנים מהשמאלנים, אין יותר דורסנים מהם. וכולם רואים את זה בעיניים שלהם. הם לוקחים את החוק בכוח. הם צחקו אז על דניהו, מה אתה, 18 חברי כנסת? זה שחיתות. כמה הם עשו? 28. כוח מעשיו יגיד לעמו. מה אתם צעקתם? כן, על הימין עשו, לנו מותר. זה למען העם, זה שלא יהיו בחירות חמישיות, וזה הכל מדאגה ממש גדולה לעם. ואנשים מאמינים בקשקושים האלה. אחים שלי, תדעו לכם שהצדיקים לפעמים נראה שעושים מעשים, במראה החיצון של הדבר זה נראה אולי תמוה, לא מובן, למה הוא עשה ככה. אבל תדע לך, תוכו רצוף אהבה. הצדיקים הם אוהבי אדם, הצדיקים הם אוהבי השם. אין מישהו שהיה בוכה, שהיה בוכה כמו מרן הרב עובדיה, על כל חייל שנפצע, על כל בן אדם שעבר איזה צרה, על כל אלמנה שהגיעה לו ויושב בוכה איתה ביחד. תראו לי איזה מישהו אחר שנראה ככה. תראו לי. אני רוצה לראות את האיש הזה. מרן הרב עובדיה, עליו השלום, מתחתן בהתחלה, הלך להתחתן עם מישהי, והיא מצאה חן בעינה, והכל בסדר. ופתאום יום אחד אומרת לו, טוב, תבוא איתי לקולנוע. מה קולנוע? מה עובדיה קולנוע? מה הגיעת, נשתגעת? מה? אתה כל היום תלמד לי תורה? תבוא איתי לסרט? איזה סרט? את חיה בסרט? אני תלמיד חכם, כהן בבית הקברות? בקיצור, נפרד ממנה. היא הוציאה לו את המעין. היא תבעה אותו לדין. והיא הוציאה ממנו כסף שלא היה לו כסף. הוא היה הולך לעבוד כדי לשלם לה את מה שהיא תבעה אותו. בגלל שהוא נפרד ממנה. לימים הרב התחתן. לימים הרב התחתן. והאישה הזאת, רבותיי, נשארה בודדה וגלמודה. יום אחד הגיעה לבית הרב והיא בכתה. והיא אומרת לו, הלא תכירני? הוא אומר לה, לא. אז סיפרה לו שזוהי. היא סיפרה לו שהמצב שלה קשה. אתם יודעים מה הרב עשה? מישהו אחר מה היה עושה? בועט אותה מכל המדרגות. אתם יודעים מה הוא עשה? הוא עודד אותה, הרגיע אותה. ואמר לה, אל תדאגי, אני אעזור לך. רבותיי, הרב היה נותן לה כל חודש, כל חודש, עד סוף ימיו, כסף, לא זוכר כמה, 1,500 או 2,000 שקל, כל חודש מהמשכורת שלו. תראו לי גבר שיעשה את זה. זאת, אינשאללה, תחנק עוד עכשיו, לא עוד דקה עכשיו. מה שהיא עשתה לי, בגלל לא למדתי תורה, בגלל שום דבר. ואתם יודעים מה היא אמרה לרב? היא אמרה לי, אינשאללה, לה, ואמרה לו, כבוד הרב, אני רוצה להגיד לך, השם אוהב אותך ואת התורה שלך. אתה יודע למה לא התחתנת איתי? כי אם היית מתחתן איתי, לא היה לך ילדים. היא סיפרה לו שגילו שהיא עקרה והיא לא יכולה להביא ילדים לעולם. תסתכלו מה שזה. תסתכלו מה זה גדולי עולם זה. זה, זה לא נתפס. מישהו שהזיק לך וחיפש להזיק לך ו... איך? איך? זהו, זו התורה שלנו. זו התורה שלנו. וזאת התורה שעשה משה לפני בני ישראל. לפני בני ישראל. התורה צריכה תמיד ללכת לפניך, אח שלי. אתה רוצה להצליח? התורה קדימה. לא התורה מאחורה. רבותיי, כל מקום שאנחנו הולכים תורה איתנו, זה המצוות. יש עכשיו בין הזמנים, יש עכשיו חופש הגדול, תקרא לזה איך שאתה רוצה. חופשות. אז סגרו את נתב"ג. אז כולם חופשים, כולם הלכו לנפוש בארץ ישראל הקטנה, ברוך השם. אז מה? אוקיי, צריך לנפוש. למרות שאני בתקופה הזאת לא הולך לאף מקום, לא מסתובב, למה אני... ג'ילי זה עונש. כמויות של האנשים, תן לי להיות בבית, יש לי בית מלון, חבל לך על הזמן. יש לו 8 כוכבים, ואם אין, אני אדביק על התקרה. אין בעיה. כוכבים. או שאני אגיד למישהו, תן לי בוקס, אני אראה כוכבים.
אז זהו, לא צריך לך את הנשמה לקבל בוקס, לקבל כוכבים. אפשר לקבל אותם פה. אני רואה אנשים נוערים בפסח, נוסעים, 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 כולם לצפון. מישהו סיפר לי, נסע 4 שעות לצפון, היו פקקים, אחרי 4 שעות חזר 4 שעות וחזר הביתה. 8 שעות הוא נסע פרש. בזבז דלק, התעצבן, העמיס את האוטו. ואני בבית ואכלתי ארוחת בוקר, למדתי, אכלתי צהריים, נחתי ואוטו חזר. תגיד, אתה לא מסכן? וכל השנה אותו טעות, אני לא יוצא בכל המועד לטייל למקומות שאני יודע, הכל מפוצץ. פעם שיגעו אותי ילדים, אמרתי להם, אני לא הולך לספארי, לא הולך. רבותיי, מישהו היה מכניס אותי חינם לספארי, אני בא נכנס עם האישה והילדים. חבר שלי היה ממונה שם על כל האוכל של החיות של הספארי. הוא היה משגיח הראשי בשוק הסיטונאי. והשוק הסיטונאי מביאים את כל האוכל לספארי. למה מביאים את האוכל לספארי? כי כל המעשרות נותנים לחיות. איך נותנים מעשרות לחיות? הרי אסור. יקנו את כל הספארי לכהן, ועכשיו זה בהמות כהן, ונותנים את האוכל של מעשרות לחיות לאכול. אתה רואה את הג'ירפה אוכלת בצל. זה בצל של מעשרות. ג'ירפה קדושה, השתבח שמו לעד. הם אוכלים מעשרות, תראה איזה פיל קדוש. השתבח שמו, כל הפעלי חיים שם הקדושים וטהורים. הרבותיי, אמרתי להם, לא! אני בא לשם, אני מרים טלפון, פרי, הלו, פרי, זה, תנו לו להיכנס. ואני נכנס. אין לי בעיה. אני אומר להם, יש שם 1,000,000 אנשים, לא מאמינים לי. מי שיודע מה זה להיכנס לספארי בכל המועד? זה אתה עומד ומצפה לישועת השם. אנא בכוח, ושיר למעלות. אתה יכול לגמור את כל הש"ס והתנ"ך ביחד, ולעשות רבי חנניה, והקדוש ברוך הוא יעזור לך. בקיצור אמרתי, יאללה, הם לא מאמינים, עדיין הם לא מאמינים. נכנסתי בפנים. רבותי אנשים, מי שמכיר את הספארי, בדרך, לא בחנייה, בדרך יש מלא שטחים. רבותיי, כל השטחים הפכו לחניונים. זקנים הזברות, אין להם איפה ללכת, צריך לשים להם רמזורים. אמרתי לילדים, בואו הביתה. נכנסתי לאוטו וחזרתי כמו שבאתי. רק להראות לכם פעם אחת ולא תבלבלו את המוח יותר. מי הרי זה הם לא מבקשים? הם יודעים. אתה רוצה לראות חיות או בני אדם? תחליט. זה לא גן חיות, זה גן בני אדם. אתה רואה יותר אנשים מאשר חיות. הלך הביתה. מה אתה צריך לראות? מה אני אומר לכם? רבותיי, תבינו, אנחנו חיים במציאות עגומה. אנשים רצים, אז עכשיו מתחיל חופש. אז אדם רץ, רץ. סלח לי. לקחת תפילין? דאגת שאיפה שאתה הולך אליך תפילה במניין? דאגת שאיפה שאתה הולך המקום טהור, נקי? אנשים הולכים לבית מלון, אומר לי, לא, זה בסדר. מה בסדר? בסדר מה? שאתה יורד... אני לא נכנס לבריכה. אתה לא צריך להיכנס לבריכה, בריכה במדרגות. אנשים סיפרו לי, אנשים אומר לי, יורדים ועולים עם בגדי ים במדרגות. תגיד, אתה משוגע? לא, לא, אני לא מסתכל. בואי נה, יש לנו פה עסקים מקובלים. לא להאמין, איזה כוח. אם אני אהיה שם, אני אפול. אני לא נכנס לשם, כי אני יודע שאין לי כוח לעמוד בזה, אז אני לא נכנס. אבל איך אתה הולך למקום כזה? לא, זה מלון טוב, חבל לך על הזמן. ויהי בדרך במלון ויפגשהו השם, אני לא רוצה להמשיך מה כתוב להמשיך, אתם זוכרים שם, אה? ויבקש, אתם יודעים מה. שם אתה הולך. יש כאלה נוסעים בכלל לחוץ לארץ, שם בכלל מחמירים. שם אתה יכול לדעת מה תראה במדרגות, נחשים ועקרבים תראה. ואנשים הולכים, והוא נוסע לדובאי, איפה כל הדובים, והוא נוסע, סלח לי, מה אתה רואה שם? מה אתה אוכל שם? קשר, קשר, קשר! בדקת? אתה מבין בקשרות מהחיים שלך? אתם יודעים כמה עובדים על אנשים עכשיו בתקופה הזאת בבתי מלון, בקשרויות? אין לכם מושג. תשמעו קצת מומחים שמדברים על זה בתקופות האלה, אתם תתעלפו. משקרים אנשים חרדים, באמת צריך נחושה. משקרים אותם. הם לא יודעים מה הם אוכלים שם. אז מה, אני מוכר את כל הילדות שלי בשביל איזה קטע של הנאה מטופשת, של איזה הנאה מדומה? מה העניין? אני לא צריך להבין. אתה יודע מה, במקרה הכי גרוע, לך לך לצימר. גם צימר לא תמיד פשוט, לפעמים צימר, 4 צימרים באמצע הבריכה, תרצי החוצה, כולם זוכים מולך. מה, אני מוכר את היהדות שלי? אתה יודע, כל השנה אני עובד. בשביל לעבוד את הקדוש ברוך הוא, בשנייה אני מוחק את הכל, מה, אתה כזה? אפס. סלח לי, אתה כזה אפס. שנייה אחת אתה מוכן למכור את כל הקדוש והיקר לך. מה נהיה? מה קרה לך? אלוהים של אלו שונא זימה. זמרי בן סלו היה צדיק יסוד עולם. טעות בקטע כזה, פום! מה אתה עושה? כאילו מה? אין מחר. מחר לך צימר. אותה אני שאני הולך לצימר עם הדבר הראשון שאני שואל בטלפון,
יש בית כנסת קרוב או לא? אין בית כנסת, לא הולך. אני לא אשכח, פעם הלכתי לצימר, אמרו לי, יש בית כנסת קרוב. הייתי בצימר בגמלה, על הגב של הגמל הייתי, בגמלה. אמרו לי, יש יישוב קרוב, לא זוכר את השם שלו למעלה, יש בית כנסת. שמחתי ואומרים לי, בית השם נלך. הגעתי לשם, עליתי את הארי באוטו להתפלל מנחה, רק הגעתי, אני רואה בית כנסת סגור. מכולת ליד זה, אני אומר לו, סלח לי, מה? אמרתי לו, זה בית כנסת עובד רק בשבת פה. סגורים ביום חול לרגל שיפוצים. איך מישהו אמר פעם, בית כנסת של הרפורמים, בשבת וביום טוב כתוב, סגור לרגל שבת וחול המועד. סגור לרגל החגים. סגור. מה הייתי עושה? הייתי יורד מגמלה. כל יום נוסע מגמלה עד כינר, אולי 25 דקות עם האוטו להתפלל שחרית, חוזר. מנחה, חוזר. ערבית, חוזר. 50 דקות אני רק נוסע כדי להתפלל. אמרתי, ריבונו של העולם, לאיפה באתי? לאיפה באתי? אבל כנראה השם רצה גם את ההקרבה הזאת. אבל מה אני אומר לכם, אחים שלי? אנחנו צריכים, אני לא מוכר את התורה שלי בשביל מי? בשביל מה? אגיד לכם את האמת, כל הטעם של הצימר עף לי מהעיניים. איך שראיתי, אין לי בית כנסת, אין, הלך לי, זהו. לא נהנה מכלום, תן לי רק ללכת מפה. מה אני עושה פה? מה לך פה, אליהו? תגיד, מה אני עושה פה? אין לך כלום. אם אין לך תורה, אין לך תפילה, אין לך קדושה, אין לך קדיש, מה אתה שווה? תגיד לי. מה אנחנו שווים? תגיד לי, מה אנחנו שווים בלי התורה שלנו? אתם יודעים, היה פעם, מי זה היה המגיד הזה? שכחתי את השם שלו. היה המגיד, זה היה סבא משפון, לא זוכר מי זה היה. בקיצור, רבותיי, הוא הלך, ויום אחד הוא הגיע לעיירה. אז הוא ראה כל העיירה ריקה, כולם הלכו לנופש, כמו פה, יצאו לעיר הנופש. אז הוא הגיע לשם, לעיירה, לעיר הנופש, והוא רואה אנשים שם, לא תורה, לא תפילה, לא כלום. אז הוא אמר להם, רבותיי, וואי, הרב הגיע. מה, גם הרב בא לנפוש? הוא אומר, בטח, שבת והיא נפש. תקשיבו טוב, אני הלכתי לעיירה, ואתם לא מבינים מה קרה לי. מה קרה, כבוד הרב? מה קרה בעיירה שעזבנו אותה? היא נשרפה? אולי, לא. הלכתי ברחוב, ואני שומע בחיות נוראות. איזה בחיות? אני עוקב אחרי הכל, ואני רואה זה מהבניין מספר 7. אני עולה במדרגות, זה לא בדלת הזאת. זה לא בדלת הזאת. נקומה שלישית? זה פה. אמרתי, דפקתי, ראיתי לא עונים. עזרתי עוז בנפשי ופתחתי את הדלת. אין אף אחד בבית. אני הולך אחרי הקולות, ואני רואה שזה מהחדר האחרון. אני נכנס לחזר, אני שומע שהרעש מהארון. אוי ואבוי, שכחו תינוק בארון. כולם, תגידו, מי שכח תינוק בארון? הרב אומר, פתחתי את הארון, ואני רואה שאת תלית בתוך הארון בוכה. אמרתי לה, תלית, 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 למה את בוכה? מה קרה? אמרו לי, כבוד הרב, הלכו לטיול, לקחו את הכדורגל, את הכדורעף, את המתקות, את הפיג'מות, לקחו כובע טמבל, לקחו ולקחו ולקחו את השחמט, ולקחו שתייה, ולקחו מאפים, ולקחו שזיפים, ולקחו אטיש על ביסלי ובמבה, והכל לקחו, אבל אותי השאירו פה! אמר להם הרב, אתם יודעים מה אמרתי לטלית? עכשיו כולם מתחילים להתבייש. אמרתי לה, תלית, תלית, אל תבכי, יום אחד ישירו בבית את הכדורגל ואת הכדורעף ואת המתקות ואת הביסלי ואת הפיג'מות ואת הכובע טמבל ואת הכובע קסקט. גם את השרשרת חי, כי זה לא מסתדר עם מת. זה תעדה דסתרה. ורק את תלכי להלוויה. היחידה שתהיה בהלוויה זה את. יום אחד יקחו רק אותך ותכולם ישירו בבית. חבר'ה, יום אחד הולכים רק עם זה. כשמגיעים לשמיים, אי אפשר לקחת כלום. כלום, כלום, כלום. והלך לפניך צדקיך, כבוד אדוני יאספיך, הדבר היחידי שאפשר לקחת זה רק תורה ומצוות. לא יראו בשמיים את הצימר שהלכת, אלא יראו את המסירות נפש שלך בצימר שהלכת להתפלל במניין. אתה בא לצימר, שאומר לי, מה, אתה בא לצימר, אתה בא לנוע. נכון? אבל בצימר אני חייב לקום ב-4:30.
כי שם מתפעלים רק בחמש, אחרי זה אין מיניין, זה לא בני ברק. אז מה אתם חושבים? אז ברבע לחמש אני בחוץ, ואני מגיע בית כנסת להתפלל, כי אחרי זה אין מניין. אז שוב, אז מה אתה הולך? אז אני הולך. אני מתפלל, אתם איזה כיף זה, בבוקר, במושב, איזה כוכבים, איזה עולם, איזה אוויר. אתה בא, אתה רואה אנשים, עובדי כפיים, באים להתפלל על הבוקר, כולם מערים לעבודתם, באים מתפללים, איזה יופי. יש יותר יפה מזה. אז מה? אז תבוא לשם, יגידו לך, נכון, הלכת לצימר, זה לכבוד השם. תגיד לריבונו של עולם, לכבוד השם, לכבוד השם, לכבוד השם. הכל לכבודך, ריבונו של עולם. אם זה לכבודי, איך לא הלכת להתפלל? כשאתה תבוא, תגיד לו, נכון השם, הייתי, אבל הלכתי להתפלל. גם כשהיה קשה לי, גם כשזה היה מוקדם, לא ויתרתי. או, אתה הלכת באמת והתענג על השם. אבל אתה, אנחנו צריכים לדעת. אנחנו צריכים לדעת, רבותיי, שלעבור את העולם הזה נכון, זה לא לוותר על עקרונות. תראו כמה זה נראה לנו מכוער שאנחנו רואים אדם שיוותר על העקרונות שלו. בנט, השקרן הזה, הוא מכר את העקרונות שלו. ככה אנחנו נראים בדיוק אצל הקדוש ברוך הוא, אצל המלאכים. תראה את זה, מכר את כל העקרונות שלו, בשביל מה? בשביל איזה בילוי, בשביל איזה טיול. גם הרבה פעמים חברים קוראים להם, פתאום שוכח את העקרונות שלו, לא נעים לו, אז הוא אוכל משהו בדרך כלל לא אוכל, דברים שאסור לאכול, שלא מתאים לו לאכול. הוא רואה מה שלא מתאים לו לראות. הוא מתעסק מה שלא מתאים לו להתעסק. מכרת את העקרונות שלך, אתה לא כל כך שונה מבנט. כשאצלו הפיתוי הרבה יותר גדול משלך, אז אל תשכח, הוא הרבה יותר טוב ממך בקטע הזה. הפיתוי הרבה יותר גדול יותר שממשלה מאשר השטות שאתה עשית. לא, אינני בא לדון אותו לכף זכות. כי אין לו זכות שידון אותו לכף זכות. אני דן אותו לכף חובה במלוא מובן המילה. אבל רבותיי, אנחנו לא יכולים לבוא בטענה למישהו אחר שאנחנו לא עושים את מה שאנחנו צריכים לעשות. אנחנו, קודם כל, אתה תעמוד על העקרונות. קודם כל, אתה אל תוותר. קודם כל, אתה תלחם את טיפת דמך האחרונה. על קיום כל המצוות ללא שוני, ללא הבדל. אל תגיד לו זו מצווה קטנה וזו מצווה גדולה. למה אתה היית בשמיים פעם? מישהו פה יודע להבדיל בין קטנה לגדולה? חז"ל אומרים בפרקי אבות שאין לנו שום מושג בקיום המצוות. אתה לא יודע, מתן שכרה של מצוות. הווי זהיר במצווה קלה כבחמורה. כן, אתה יודע, מתן זכרה של מצוות. ובאם באים חז"ל ואומרים לך, בוא תראה שהקדוש ברוך הוא לקח מצווה קלה שבקלות וחמורה שבחמורות והשווה אותם אחת לשנייה. מי זה הכי קלה, המצווה הכי קלה בעולם? שילוח הכן. למה? אומרת הגמרא, אין בחסרון כיס, לא צריך לשלם על זה כסף. לא צריך לקנות לולב, אתרוג, הדסים, לקנות תפילין. כי ייקרא כאן ציפור לפניך בדרך, ייקרא, לא צריך לחפש אחרי אפילו. מדרך המקרה. בדרך, על הארץ או על העץ, אפרוחים או ביצים, והאם רובצת על אפרוחים או ביצים, לא תיקח האם על הבנים, שלח, תשלח את האם, את הבנים תיקח לך, לבן, תחיה, וארכת ימים. וואה, מה ברכה? וארכת ימים. מה זה ארכת ימים? בעולם שכולו ארוך. ומה כתוב במצווה הכי חמורה שבחמורות? קבל את אביך ואת אמך למען יאריכון ימיך. חמורה שבחמורות, אין מצווה יותר חמורה מכיבוד אביהם. מה, את שתיהם שמת באותו גובה? כן, אתה פשוט לא מבין. קלה שבקלות, חמורה שבחמורות. לא היית שם אף פעם לבדוק עם איזה מכשיר, להגיד מה קל ומה חמור. עזב, זה לא נורא, פעם אחת. מה זה שטויות עליו? מה, רבותיי, אני לא מצליח להבין אם זה אסור, אם רעל הוא רעל, אז הוא רעל גם פעם אחת. ואם הוא לא רעל, אז הוא לא רעל. פעם אחת, מה יכול להיות? אין פעם אחת. רעל זה בפעם אחת מתים, לא צריך יותר מזה. פנחס הבין את החומרה של העניינים. פנחס הבין איפה עם ישראל אוחז. פנחס הבין שעוד רגע אין מה לעשות יותר. זה השלום האמיתי, זה אדם שעשה שלום בין ישראל לאביהם שבשמיים. זה אדם שהשלים את העולם והחזיק אותו שלא יחרב. המעשה שלו נראה קיצון, זה לא קיצון. הוא נתן לשני מכה חזקה בגב, זה נראה מעשה קיצון, אבל הוא גרם לו להוציא את מה שהוא בלע, שלא ימות, הוא נחנק.
הרופא הלך ועשה מעשה קיצון, פתח לבן אדם את כל הבטן, מוציא את הלב, שם אותו על השולחן. בוא הנה, אתה קצב, יא רשע, מה אתה עושה? הוא עושה לו ניתוח לב פתוח, והוא מנסה להציל, כי אם לא, בן אדם זה עוד מעט מת. אז מה אתה מבין מהחיים שלך? המעשה החיצון, של, החיצון נראה לך כמעשה קיצון, אבל אינך מבין ברפואה, אתה לא יודע, הוא מציל חיים. אז כל אחד ואחד מאיתנו רבותי יכול לראות מעשים שנראים כמעשים נוראים, אבל מאחוריהם, הכל זה השתבח שמו לעד, תוכו רצוף אהבה. וההפך, יכול לראות מעשים הכי יפים, הכי הומניים, הכי אמיתיים. וואו, איזה איש! נותנים אותי יהודת יקיר העם, יקיר שקרן ורמאי. איך נחבסו עשיו נבעו מצפונה, ומה היית יודע מה מתחבא בתוך הבטן של זה? מה היית יודע מה מתחבא בתוך הבטן של זה? כמה תוכו לא כברו, כמה הוא צבוע, כמה הוא שקרן. דאגה לעם כלק. עם דאגה כזאת רבותיי לא צריך שונאים. לא צריך שונאים. יודעים מה זה אהבת הדוב? יש אהבת הדוב. הדוב, היה לו בעל הבית. אז הוא אמר לו יום אחד לדוב, שמע, אני הולך לישון, תשמור שאף אחד לא יפריע לי. שלא יפריעו לי. אז הוא הלך לישון. אין זה שישן רבותיי בזבוב, וישב לו בעל הבית על האף. הדוב עושה לו, הוא רואה שהוא לא שומע, הלך הביא בלוק, וזרק על הזבוב. מי מת? הבעל הבית והזבוב ברח. אז הוא שמר הבעל הבית שישן, ובאמת הוא יושן עד היום. הוא יישן לנצח, הוא לא יקום יותר, אף אחד לא יכול להפריע לו. אתם הבנתם מה זה אהבת הדוב? זוהי אהבת הדוב. יש מלא כאלה במדינה שלנו, לצערנו, שהם אוהבים אהבת הדוב בשביל שפשוט לא תסבול. אבא שלי, השם ישמרו ויחיה ומורבי, היה בפרס. תראו מה זה גוי ממח שמם ויאבד זכם שאין בהם אמונה. היה גר בסמיכות עליהם שייך ערבי. ובדיוק באותה תקופה שאבא של מורבי היה שם, היה, הגרמנים כבר דיברו שהם מגיעים עוד מעט לפרס. השייך הזה היה כל שבת בא לבית של הסבא עליו השלום, והיה יושב ואוכל חמין. סבא שלהם נותן לו לאכול חמין וביצה של שבת. הוא היה משתגע על זה. אתם יודעים מה הוא אמר? תראו איזה חצופים, תראו מה הוא אמר לאבא שלי. עוד מעט הגרמנים יבואו, וכל הבית שלכם יש שלי, אל תדאגו, אני אהרוג אתכם שלא תסבלו הרבה. שמעתם? איזה אהבה. אל יהרוג אתכם שלא תסבלו הרבה. אבא שלי זוכר את זה בתור ילד. עיניים של מפלצת. אל תדאגו, אני אהרוג אתכם, לא תסבלו הרבה. אבל את כל הרכוש שלכם אני אקח. הוא אוכל אצלך בבית, תראו מה אומר לך, אוכל לחמי הגדיל עליי עקב. אתם שומעים על מה אני מדבר? אבל אתם יודעים מה, אני מעריץ אותו. למה? אחד השאלות ששואלים, זה למה פרשת בלק נקראת על שם גוי? איך הוא זכה החמור הזה בשער פרשת בלק? תראו לכם, עושים פרשת בנט. כאילו, פרשת לפיד. בוא הנה, אני כתוב את זה פה, זה... זה מטמא את הדף. מה אתה כותב? איך? היה אומר הרב רבי מאיר פרימישלן עליו השלום, אתה יודע למה פרשת בלק קיבל בלק שם? כי הוא היה גוי הגון. הגון? ומה הוא היה הגון? אמר לפחות, הוא אמר את האמת. הוא שנא אותנו, אז הוא אמר שהוא שונא אותנו. האחרים עוטפים את זה בכל מיני עטיפות, הוא אמר את האמת בפרצות. אבותיי, הוא היה גוי הגון. אל תמרח אותי. אל תשחק אותי, תבלבל את המוח, ותגיד אני לטובתך, וזה רק לטובת העם, לטובת העניין, וספר לנו סיפורים. תגיד את האמת, תגיד אני שקרן, תגיד אני שונא את הדת, אני שונא אתכם החרדים. ליברמן, אדם שאמר לקחת את כל החרדים ממריצה ולזרוק אותם במזבלה. אתם יודעים איזה אמירה הזאת? ואתה בארצות הברית על אמירה הזאת כזאת נכנסים לכלא 15 שנה, שתבינו את זה. זה ציבור שלם. מה זה? זה מטורף. אבל להם מותר הכל. אנחנו לא נבנים מהם. אותי לא זה העניין. וזה, הוא לא מעניין אותנו, אנחנו לא סופרים אותו ולא עוד מיליון כמור. כי היו מיליארדים כמור במשך ההיסטוריה. ועשו צרות. בסופו של דבר אתם יודעים מהסופם של כל אלה. אבל לפחות אנחנו לא נתבלבל בדרך. אנחנו שנכיר את האמת.
אתה אל תוותר על קוצו של יוד. ראית מה קרה לאנשים שוויתרו על התורה? סתכל איפה הם יושבים היום. הם עם האצבע שלהם פוגעים בכל התורה כולה, בכל כלל ישראל. אז אתה אם תתחיל לפרום כמוהם את התורה, אח שלי, אתה תהיה באותו סיטואציה בדיוק כמוהם. אני לא מוותר על אף הלכה. בדיוק כמו שכתוב בהלכה, כך אני עושה. כך נוטלים ידיים, כך נוטלים ידיים. בלי ויתור על קוצו של יוד. כך צריך לעשות, אז ככה אני עושה, גם אם זה קשה לי. אני לא עובד את השם לפי נוח. אני עובד את השם לפי מה שצריך להיות. זה מה שההלכה דורשת ממני, זה מה שאני עושה. ובזה אני מסיים. אתם יודעים מתי אני שומע אנשים שפתאום מכירים את הקדוש ברוך הוא ואת ההלכה? דווקא שמישהו מת. וואי, הרב! תגיד לי, אבל רק את האמת. רק את האמת, די, די. אתה צריך להגיד את זה למה הרב שקר אותך? תגיד לי רק את האמת, אני לא מדבר פה עם איזה שקרן, אתה מבין? רק את האמת. לאבלי, מותר ללכת עם נעליים? לא, צריך ללכת לנעלי גומי, נעלי בן. מותר לשמוע מוזיקה? תלוי. בשבעה קרובים, זה תלוי. אם זה אבא ואמא זה שנה, שאר קרובים זה 30 יום. רותי, אתם יודעים באיזה קנאות אנשים חילונים שומרים על זה? הוא לא שומר שבת. הוא לא שומר טהרת משפחה, דברים שיש להם קריטות ומיטות בדין. הוא לא שומע מוזיקה. אני רוצה להגיד לכם יותר מזה. הם שם בהלכות האלה פתאום מאמינים לרבנים. פעם אמרתי למישהו, תגיד לי מה אתה? תעשה את ההלכה, תעזוב, זה המצאות של רבנים. אמרתי לו, תגיד לי, שאבא שלך נפטר, אתה אמרת קדיש? אתה מתלכלך? לא יודע, אמרתי קדיש. אמרתי לו, זה המצאות של רבנים. אבל מה פתאום? אמרתי, זה כתוב בתורה. אמרתי לו, קדיש כתוב בתורה? גם השכבה כתוב בתורה. אמרתי, כן. אמרתי לו, צריך אשפוז בכפייה, אמרתי לו. השכבה, קדיש בתורה. אתה משוגע לגמרי. לא כתוב? אמרתי לו, אם אתה רוצה, אני יכול לכתוב. אבל בינתיים לא כתוב. אפשר להוציא הוצאה חדשה, ספר תורה, בהוצאת לפיד, בהוצאת הרב הרפורמי שלהם, וכתוב בפנים. אין! לא! אמרתי לו, לא, לא, לא. לא כתוב. תראה באיזה קנאות, עכשיו יש קווה, חושב שאבא שלי יקום כאילו. הוא לא יקום אח שלי, איך שהוא רואה אותך הוא רוצה לי למות. איך שהוא רואה אותך הוא מעדיף למות, לא לראות אותך. תראה איך הבן שלי יצא, תראה את העגל הזה. שוגעים, באיזה קנאות הם שורים, אני אגיד לכם יותר מזה, בזה אני מסיים. אני, אתם יודעים, אתם מה זה וורט, הבחורים בישיבה מתחתנים. הרבה מהבחורים שלי כמעט, כולם, פעלי תשובה, אז ההורים שלהם חילונים. שפתאום עושים וורט, מה זה וורט, הם נפגשו פעם, פעמיים, שלוש, ארבע, וזהו, מחליטים להתחתן. אז אנשים עם ההורים, אני אומר לזוג, לכו תעשו סיבוב, עוד מעט תקשר לכם, נגיד לכם מזל. אנשים עם ההורים, אני אומר להם, מה אתה נותן, מה אתם נותנים, לעזור לזוג, אתם יודעים, צריכים להציל אותם בדרך הראשונה, כל אחד יביא איזה כמה עשרות אלפים, 30, 40 אלף, ויאללה, נתן להם לצעוד. אבא אחד אומר לי, לא חושב שזה מוקדם מדי, הוא עוד לא מכיר אותה. תן להם איזה שנה, שנתיים, שלוש. תן להם 30, 40, 50, 80. שיזדקנו ביחד, נראה, אולי נחתם לו את הבית כברות. לפני שימותו, נגיד לה, רק הוא יפגע באצבע של הזרת במקום באצבע. מה לעשות? אתה משוגע. אמרתי לו, אתה, הוא לא מכיר אותה. אמרתי לו, אתה מכיר את אשתך? כמה שאני אגר את זה בזה? תגיד לי, עד היום אתה לא מכיר אותה, אני מבטיח לך. הוא לא יודעת מי אתה. אחרי זה מה? מתי חתונה? עוד שנה? חודש, חודש. מה? לא יהיה. למה? אמא שלי נפטרה. מתי? רק אחרי השנה שלה. עכשיו עברו רק שלושה חודשים. אני אומר לו נשמה, בהלכה כתוב שחייבים להתחתן ולא דוחים בגלל זה, ומותר לך לבוא לחתונה והכל בסדר. לא! הוא מחמיר בזה. הוא בזה מחמיר נגד ההלכה. אני לא מוכן. זה הכבוד של אמא שלי. איזה כבוד יש לי אמא שלך, אתה שומע מוזיקה, אותה אנשים בולבלים, זה לא כבוד של אמא שלך, זה הלכה. אין שום קשר לכבוד של המת. ההלכה אומרת שלך, אתה בטור אבל, אסור לך לשמוע. אין שום קשר לאמא שלך, אמא שלו בגיהנום, מסכנה שומעת מנגינות אחרות לגמרי. היא שומעת אום כולתום שם. לא אכפת לה מהמוזיקה שאתה שומע, תחנק עם המוזיקה שלך. היא לא רואה, לא שומעת. המת, רבותיי, כתוב בהלכה שבשנה ראשונה, אל תלך לקבר. אתם יודעים למה? הוא לא נמצא שם, הוא טרוד בדינו. טרוד בדינו. אז זה מדובר על צדיקים. מי שלא שמר שבת, הוא לא טרוד, הוא טחון בדינו. ואתה אומר לי, הוא לא שומע מוזיקה, זה הכבוד שלי, איזה כבוד, אתה יודע מה היא עוברת שמה? ת,
תשמע, אתה לפחות מוזיקה, אולי לפחות אתה תהנה, למה אמא שלך שם, השם יעזור מה עוברת. אותה אנשים לא נורמלי. אני מצטער שאני נשמע ככה, אבל מה אני אעשה, זו האמת. אני לא מבלבל את השכל. מה אתה ממציא שטויות? הרחב אומרת, תתחתן. והרב כותב, הרן הרב עובדיה כותב, עד רבה, הנפטרים מחכים שהנכד יתחתן ולא ידחו בגללה. הוא אומר שיש להם צער גדול מזה שתוכלים את החתונה. לא. זה נשמע כאילו, הוא לא יודע, הבן אדם הזה עושה עליות נשמה, מדבר עם רוחות, הוא יודע מה הם חושבים. חזל מדברים איתך, אבל, אני לא מצליח להבין. מה שאני רוצה להגיד לכם, אחים יקרים, זה פשוט בואו נפסיק לחיות בפנטזיות, ונחיה באמת, לפי ספר הוראות יצרן. הוא יודע הכל. טבח שהולד. תורת אמת נתן לנו, ברוך אשר בחר בנו. אשר בחר בנו מכל העמים, הבדילנו מן הטועים. רבותיי, בואו נתבדל מכל הטיפשים והטועים ומבלבלי השכל. נצמד להלכה, נצמד לאינדקס האמיתי שמכוון אותך ישירות למקום הנכון. מי שרוצה לנסוע עם השכל שלו, תיסע, נראה לאן תגיע. יש לנו ווייז. הוא מכוון אותנו בדיוק. וואל, תיסע, יש פה פקק. פה תיזהר, יש עבודות בדרך. פה תיזהר, יש ככה. הווייז של היום הוא גם לא אמין. פה תיזהר, הוא מכניס לך לתוך הערבים, יאללה, לך תמות. את זה בתורה אני מבטיח לכם שאין. היא תיקח אתכם למקום הכי נכון. היא לא תכניס לך למקום סכנה בחיים. שומר מצווה, לא ידע דבר רע. אגוני מגנה, ועצו למצלה, בין בעידן הדעסי כבר, בין בעידן הדלעסי כבר, יהי רצון. שאנחנו רבותיי נזכה באמת לעבוד את הקדוש ברוך הוא ותהר ליבנו לעובדך. באמת. לא בחרת, באמת. נזכה גאולה שלמה, במהרה בימינו, אמן ואמן. נזכו במצוא.